ב-1 בספטמבר 1939, עם פלישת גרמניה לפולין, פרצה מלחמת העולם השנייה. עכשיו, גם קרוב לשני מיליון יהודים פולנים נמצאו תחת האיום הישיר של גרמניה הנאצית. בשלב זה חלה הקצנה במדיניות האנטי-יהודית. כבר בימים הראשונים סבלו יהודי פולין מאלימות קשה והתעללות ברחובות. חלקם נחטפו לעבודות כפייה. סילוק היהודים ממעגלי החיים היה מהיר ואכזרי. רבים פוטרו מעבודתם ורכוש רב הוחרם. עד מהרה נגזרה עליהם חובת סימון באות קלון, שהתפשטה מאוחר יותר גם למדינות המערב ולמדינות הציר. אחרי שכבשו את פולין, הגרמנים המשיכו לכבוש ב-1940 את נורווגיה, דנמרק, בלגיה ולוקסמבורג, צרפת והולנד. באביב 1941 הם כבשו גם את יוגוסלביה ואת יוון, ובהמשך פנו לצפון אפריקה ואפילו שלטו בתוניסיה כמה חודשים. מיליוני יהודים נוספו תוך זמן קצר לשליטת גרמניה. האידיאולוגיה הנאצית, יחד עם ההתפתחויות האלה, הובילו את הגרמנים לחיפוש קדחתני אחר פתרון למה שכונה שאלת היהודים. בין היתר, הועלו הצעות לגירוש היהודים למקומות שונים, אפילו לאי מדגסקר, אבל הם התגלו כלא ישימים.